רבותיי היקרים והצדיקים, כותב מרן הרב חיים פלאג'י, זכר צדיק קדוש לברכה, שהיה מקובל ענק והיה בקי בפשט, בדרש, בסוד, ברמז, קודש קודשים ממש. הוא כותב שיש לפני בערב ראש השנה, רבותיי, בערב ראש השנה, לא לשכוח, זו סגולה חשובה מאוד, שיש לקרוא בחומש דברים, פרק כ"ו, מפסוק א' עד פסוק י' א', מהיה כי תבוא עד הגר אשר בקרבך. שם יש כל מיני הוויות, כל מיני, כן, כל מיני וידויים שאנחנו, כן, אפילו לא רואים בפסוקים, ומתקנים את נפש האדם ומצילים אותו. רק לקרוא לאט לאט, ממש לאט לאט, מילה במילה. וכותב מרן, כותבים ספרי המקובלים וגם מרן אחריו חיים פלאג'י, שהקדוש ברוך הוא מוציא כרוז בשמיים, הכוונה מעולמות העליונים, ושהכרוז הזה שומעים אותו בכל העולמות. גביתי חובי מאדם זה, ברגע זה האדם שקרא את הפסוקים, הקדוש ברוך הוא מוחק לו את העוונות. לכן רבותיי, לא לשכוח, תקיעת שופר זה בראש השנה עצמו, ובערב ראש השנה לקרוא בחומש דברים, לא לפספס, חזק וברוך.